נמוך לשמש, אז אתה קונה שם סולם, מטפס לירח, שם שנה שלמה ובטל את הרצון. אז ישאל אותי, איך אני יכול לקפוץ לשמש? אני אגיד לך לא עולה. או שאני אגיד לך, כדי לקפוץ לשמש, אתה צריך לבטל את הרצון. קיצור, נכנסנו בסוף ללופ שאין לו פתרון. תבין מה אמרנו עכשיו, זה כמו קודם, אם הלא יודע, לא יודע, לא יודע, בסוף הגענו ללא יודע. מה זה? ומה זה? ומה זה? לבחון לא יודע. אז בקיצור, אתה לא יודע. לא, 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 תעצור. אתה שואל אותי איך עושים, נגיד, אתה אומר, איך אני יכול להגיע ל... נתניה. נתניה. לא, בוא נגיד נתניה. איך אתה יכול להגיע לנתניה? אתה לפני... בוא נגיד שאתה חדש במדינה. חדש, נכנס למדינה חדש. אין לך GPS, אין לך כלום. איך מגיעים לנתניה? אתה, כדי להגיע לנתניה, אתה צריך לנסוע קודם לתל אביב. טוב, איך אני עושה לתל אביב? אתה נסוע לתל אביב, צריך לנסוע לרמת גן. איך עושה לרמת גן? אתה לא נסוע לרמת גן, צריך לנסוע לגבעתיים. ואז בסוף, אתה אומר, טוב, ואיך אני יודע איפה זה גבעתיים? אתה לא יודע, מה אני אגיד לך? אתה לא יודע איפה זה גבעתיים, איך אני יכול לעזור לך? אתה מבין? אז אתה אומר, אז תגיד לי שאני לא יכול לדעת איך להגיע לנתניה. אם אותו אני שם אותך, תבין מה אני אומר. עכשיו בוא נגיד, נגיד שאתה טוריסט. אתה תייר, זרקו אותך בתאילנד. נגיד שאתה לא יודע, נגיד שאתה באמת לא מכיר שום דבר. אז אתה שואל מישהו, תגיד לי, איך אני מגיע לזה וזה? אומר לך, טוב, צריך להגיע לשם. טוב, איך אני מגיע לשם? דרך שם, איך אני מגיע לשם? דרך שם, איך אני מגיע לשם? אז בסוף אמרו לו, טוב, ואיך אני יודע? אומר לך, תראה, אם אתה לא יודע, אז אי אפשר לעזור לך. אז בקיצור, אי אפשר לעזור לך. כאילו, אם אני אתן לך דרך איך לבטל את הרצון, אתה בעצם תשאל אותי, ואיך אני עושה את הדרך? בעצם אנחנו נגיע לשאלה שלך. אז אני אצטרך לתת לך עוד דרך לעשות את הדרך. נגיד, כדי לבדל את הרצון, אתה צריך כל יום, כל היום לשתות רק מים. טוב, איך אני לשתות רק מים? שבסוף? עוד עצה. צריך עצה בשביל עצה בשביל עצה. איך לבטל את הרצון? עושים משהו מסוים. אז תשאל אותי, רגע, ואיך עושים את זה? זה מה שאת אומרת, עושים משהו מסוים. ואיך עושים את זה? עושים משהו אחר. אז אתה נגיע שאתה לא יודע. אז אנחנו עושים בלופ. גם אם לא, כל דבר ששאל אותי איך עושים, אני אגיד לך, אתה יודע, אתה לפני כן צריך לעשות שלושה דברים נוספים. ואיך אני עושה אותם, את הראשונים? לא יודע, כי אם אתה לא מצליח, אני לא יכול לעזור לך. בקיצור, אין פתרון. זה תשובה אחת. עכשיו אני אתן לך תשובה אחרת, איך מבטלים את הרצון. זה הייתה תשובה אחת, איך מבטלים את הרצון. עכשיו אני אתן לך תשובה. עכשיו, זה נכון לגבי כל שאלה. נגיד, ממה עשוי שולחן? ממשהו, ובמה זה עשוי? ממשהו, ובמה זה עשוי? ממשהו, בסוף מה זה עשוי? לא יודע. כי בסוף, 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 אתה לא יודע ממה זה עשוי. האחרון, בקצה. שורש, בשורש. אז במה עשוי שולחן? תגיד שאתה לא יודע. קטע הוא שאני יכול לתת לך תשובות באופן מוחלט, לא באופן יחסי. לא שאלתי את השאלה, אבל אני הזכרתי במשבט חברות שאתה אמרת, בעצם הפתגם שם שה... אני אתן לך תשובה, אני צוחה, הרצון, זה הרצון של הבן אדם. אני אתן לך תשובה, אל תדאג, אל תדאג, אני אתן לך תשובה. והכי הטריד אותי, ששמעתי בסוף, שגם שאין לך רצון, זה כאילו יש לך רצון לרצות שלא לך רצון. נכון, עכשיו בוא נתקדם, איך מבטלים את הרצון? איך מבטלים את הרצון? בדיוק באותה צורה, שמבטלים את הדבר מהיפוכו. מה זה רצון? רצון קיים רק כאשר אפשר לבחור בין שני דברים. נכון או לא נכון? אם יש רק אפשרות אחת... זה הרצון. נגיד שיש, אבל אין לו שום משמעות, כי רק זה יש. אם יש דבר אחד ואני רוצה אותו, אז אין שום בעיה, שום דבר. אפשר להגיד שאני רוצה אותו, אפשר להגיד שאני לא רוצה אותו, אין איזה שום הבדל. עכשיו, זאת אומרת שרצון קיים רק כאשר יש נפרדות, רק כאשר יש הבדלה מדבר לדבר. מסקנה, מי שרוצה לבטל את הרצון, צריך להביא את עצמו למצב שהוא לא יוכל לחשוב על יותר מדבר אחד. לדוגמה, אתה בעבודה ויש לך רעש. אז אתה אומר, חבל שלא בבית, שיהיה לי שקט. נכון? ואז מה אמרנו? אם אתה תצליח לחשוב רק על רעש, לא תרצה את השקט. נכון? עכשיו, אבל איך אני יכול לא לרצות? כאילו, איך אני יכול לא לרצות לנוח? אם אתה תצליח לחשוב רק על עבודה, ולא תדע שיש דבר כזה מנוחה,
או תחשוב רק על מלוכה, ולא תדע שיש דבר כזה עבודה, אז לא תוכל לרצות את ההפך. עד כאן אתה מבין? עכשיו, ואיך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא מבדיל בין מנוחה לעבודה? על ידי אמת מוחלטת, אם אתה אומר לעצמך, האם באמת יש הבדל בין לעבוד לבין לנוח? מה התשובה שקופצת לשם? כן, יש הבדל. פה אני מרים ארגזים, פה אני ישן. אוקיי, ואז אתה אומר, רגע, ומה ההבדל בין זה? מה זה משנה? זאת אומרת, פה הגב שלי כואב, ופה הוא לא כואב. אתה אומר, רגע, ומה זה משנה אם הגב שלי כואב או לא? אז זאת אומרת, פה אני בריא, פה אני לא בריא, ומה זה משנה אם אני לא בריא? תראה, מה זאת אומרת, פה אני חייתר, פה אני חפרות, מה זה משנה? בסוף, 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 בואו, זה לא משנה. ואם אתה מגיע לסוף, זאת אומרת שזה לא משנה אם אני עובד או נח. אז אם זה לא משנה, אז אני לא יכול לרצות לעבוד על הנוח, כי זה אותו דבר. אתה הבנת? תסביר. עכשיו אני אחדד, באופן יחסי יש הבדל. באופן יחסי, אם אני רעב זה גרוע, אם אני שבע זה טוב. באופן יחסי, אם אני עובד זה לא טוב או טוב, באופן יחסי. באופן יחסי, כאילו זה עכשיו אני רוצה לעבוד, עכשיו אני רוצה לנוח, יש הבדל. אבל מבחינה אבסולוטית מוחלטת, מה זה משנה אם אני עובד או נח? עכשיו, מהצד שיש הבדל, אני תמיד ארצה את ההיפוך. מהצד שאין הבדל, אני לא רוצה את ההיפוך. אז אני רצון. אם אתה חושב, מה זאת אומרת? אבל זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אז אתה תמיד ארצה את ההפך. אז כבר נסבול, אם זה טוב, זה רע, זה טוב, זה טוב, רע. נכון, אתה תמיד תהיה בפינג פונג בזה. ואני אומר, לא, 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 אני לא רוצה, אני רוצה עד הסוף להיות בטוח. אז אין הבדל. אם אני חוקר עד הסוף להיות בטוח, לפי מה שאני מבין וחושב ממך, בעצם אני מגיע לתשובה ש... שזה לא משנה. בוא נחדד יותר מזה, זה לא שאתה מגיע לתשובה שזה לא משנה, אתה מגיע